אוקיי, okay, עשינו כבר התחלה של זה, ודיברנו על, על הבקרה וה-data path, זה בעצם כמו שראינו ב-MIPS. אוקיי, okay, עכשיו נדבר על תרשים שנקרא ASM. אוקיי. השתמשנו ב-state diagrams, אם אתם זוכרים, אולי המיל, זה נקרא מילי, אבל אם בקורס מערכות ספרתיות השתמשנו בכל מיני דיאגרמות, והם נראים כמו מה שנקרא flowchart, תרשים זרימה. וזה דבר מאוד בסיסי בתכנות מחשבים, תרשים זרימה. זה מראה איך איך תהליך מתקדם. יש לי if, אם כן, אם לא, אני פנה ימינה ושמאלה, ואני בודק מדברים, ואני עושה דברים. נגיד אני מדפיס או קולט, כל פעולה, כל פרוסס, כל תהליך הוא בתוך מלבן, וכל שאלה, כל if, הוא בתוך מאוים, מאוים. זה הרעיון של flowchart, ה-ASM הוא דומה לזה. בואו נתחיל את זה. יש שני דברים. אחד זה ה-state box. הוא נראה, שוב, הוא נראה כמו ה-flowchart, שאני מקווה שאתם מכירים. אם לא, לקרוא על זה באינטרנט. ויש שני חלקים. החלק הראשון זה ה-state box. מלבן שהוא אומר איזה state אני, איזה מצב אני, או state הכוונה איזה מקום בזמן אני נמצא בתוך התהליך. ומשתמשים במלבן. In which the actions performed in a given state are recorded. כן, כל דברים שקורים בתוך אותו state, אני רושם. שזה בעצם הערכים של הקווי בקרה. נגיד, אם אני בסטייט אחד, איזה קווים אני מדליק? אז אני כותב אותם. וחשוב לציין שקווים שאני לא שם אחד שם, רק אפס, אני לא מציין אותם. וזה כמו שעשיתי כשתיארתי את ה-MIPS, אני תמיד הסתכלתי על האחדים, כי אפסים אומר שזה לא קורה, אבל האחדים זה מעניין אותי. איפה יש אחד על הקו? והקונטרולר אמור לתת את הערכים האלו על הקווים האלו כאשר הוא בסטייט הזה. בכל סטייט בוקס יש לו שם שאתה בוחר, שמתאר את הדברים שהוא עושה באותו סטייט. וכותבים את ה-name בצד שמאל, וגם נותנים לו מספר, וכותבים את זה בצד ימין. הנה דוגמה, state name, state code, זה השם וזה המספר, ו-output signals, זאת אומרת, קווי בקרה שיש להם אחד. זה נקרא קשת מבוא, זה נקרא קשת יציאה. אוקיי, זה לא חשוב כל כך. ויש... מה? סטייט קודה, קווי... השם של הסטייט, נגיד, הסטייט הוא יכול להיות initialization, איתחול. ואז באיתחול, אני רושם פה איזה קווים אני צריך להדליק ב-initialization, באיתחול. איזה קווים אני... נראה דוגמה. אז מה זה הסטייט? מה זה מה? ה-state code. זה סתם מספר שאני נותן בשביל זה. זה ID. אוקיי. זה כאילו זה סדרתי, 1, 2, 3. ויש, כמו בפלוטשארט, גם כן שמעוין. it's a diamond shape in which a conditional expression is written. זאת אומרת, אני בודק משהו. If the condition is satisfied, אם התנאי מתקיים,
אני עובר לצד true, אם הוא לא מקיים, אני הולך ל-false. לצד הזה. זה אומר לי, לאן אני הולך לפי התנאי הזה. ומה זה ה-conditional expression? נראה בדוגמה. אוקיי, אז נראה בדוגמה, אבל זה בעצם קו, זה בעצם קו שאני מקבל מה data path. אז בואו נחזור לתמונה הזאת. יש את ה-data path שנותן אותות, ויש הבקרה שהוא נותן אותות, בכיוון הפוך. אז ה-condition זה איזה אותות אני מקבל, הבקרה מקבל, זה מה שנכנס למאויה. מה שיוצא זה הקווים שאני מדליק כאשר אני מלבן, כשאני בסטייט מסוים, אני מדליק את הקווים האלו, אחר כך הוא מוציא לי תגובה, ולפי התגובה אני עושה או ימין או שמאל עם המאויין. אז זה הרעיון. conditions זה תנאים שהוא מקבל מה-data path. עכשיו אנחנו עושים דוגמה של איזשהו מחשב שלא מעניין אותי מה הוא עושה. אנחנו עכשיו רוצים רק להראות איך לעשות דיאגרמה. לא מעניין אותי מה המשמעות של כל הדברים, מה הוא עושה, אבל זה בעצם מחשב. למה? כי יש לנו controller ו-data path, ויש אותות שהוא נותן, זה קווי בקרה, ואותות שהוא מקבל. אני רק רוצה להגיד, אם זה מבבר אתכם, יכול להיות שזה מבבר, בגלל שמה שראינו במיפס, לא היו כל כך קווים מה-data path אל ה-controller. controller ידע מה לעשות לפי ה-opcode. ה-opcode היה קבוע. אז נראה שזה בעצם יש אותו דבר, אבל בעצם לא ראינו את החלק הזה עד עכשיו. מה שראינו שהקונטרולר מקבל opcode, שזה כאילו הוא כן מקבל אותות, אבל נשארים אותו דבר, ואז הוא עושה קווים מסוימים לפי כל state, כאשר הזמן מתקדם. אפשר להסביר עוד פעם למה צריכים את הקווי האלה מהדאטה פאס לקונטרולר? זה מה שאני אומר, לא ראינו את זה עד עכשיו, ונראה בדוגמה השימוש של זה, אבל זה בעצם כן קצת ראינו את זה. אם אתם זוכרים, אמרנו כל הזמן שבשני הסטייטים הראשונים במיפס, הוא לא מסתכל אפילו על האופקוד, הוא לא יודע מה האופקוד. זאת אומרת, הוא עושה דברים לפי מה שהוא רוצה. אז פתאום הוא מקבל בשלב שלוש את האופקוד, ואז הוא מחליט מה לעשות. אז כן ראינו ומי נותן לו את האופקוד? ה-data path. אז קצת כן ראינו את הקווים האלו בעצם. זה אומר לקונטרולר מה לעשות, כי ה-data path הוא זה שמפנח את האופקוד, הוא מחליט, הוא מגלה שהאופקוד הוא add, או שהוא jump, ואז לפי זה הוא מדליק קווים מסוימים פה, נגיד הוא מדליק את זה, וזה לא הוא מדליק, וזה כן מדליק. אז הקונטרולר עכשיו יודע מה לעשות. אז כן ראינו את זה בעצם. לא חשבנו על זה כאותות מה-data path, אבל בעצם זה כן. אוקיי, אז זה מה שאנחנו רוצים, זה המחשב. וכל פעם שיש קו מעל, זה אומר שהוא inverted. זאת אומרת, יש איזשהו נוט שם. נראה. אוקיי, אז הנה התשובה. או בעצם זה מה שקיבלנו, זה אנחנו רואים, זה המצב, אנחנו לא יודעים מה הוא עושה, מה השלבים, אנחנו לא יודעים. זה תיאור, זה בעצם דיאגרמה. אתה לא יכול להגיע לדיאגרמה הזאת מלהסתכל על התמונה הזאת. התמונה הזאת זה תיאור של כל הקווים, וזהו. פה זה תיאור של מה קורה. אז אני, אם אני מסתכל על זה, מה אני רואה? אני רואה שיש כמה, אוקיי, שאלה שלי עליכם, עליכן, כמה סטייטים יש לי פה? לפי מה שאמרנו. תשע? לא תשע. אמרנו שכל מלבן הוא סטייט. חמש, לא? חמש. 1, 2, 3, 4.
four or five. כל מעבן הוא state. התנאים האלו זה, לא, זה מה שקורה אחרי הסטייט, כמו שראים. זה כאילו, זה על בסיסם אני מחליט לאיזה סטייט לעבור. אז יש חמש. ומה זה הקו הזה? נדבר על זה. הקו המקווקו הזה, עוד לא דיברנו על זה, נדבר על זה בהמשך. אבל בינתיים יש סטייט, סטייט, זה נקרא בעצם סטייט בוקס. רגע, זה נקרא, זה סטייט בוקס, סליחה. זה סטייט בוקס. זה סטייט, השם של הקו מקווקו הזה זה סטייט בלוק. יש סטייט בלוק ויש סטייט בוקס. זה סטייט בוקס וזה סטייט בלוק. זה מאוד דומה. הסטייט בלוק גם כולל את התנאים של אותו סטייט. אז שוב, בואו נראה. אם הוא, אז מה השמות של הסטייטים? Idle, init, init זה התחול, shift, הזזה, invert, וcount. זה שמות. הוא לא כתב, אפילו שהוא אומר שהוא אמור לכתוב, הוא לא כתב את המספרים. אבל בעצם זה 0, 1, 2, 3, 4. אז אם אני בסטייט רדי, זה אומר, או סטייט איידל, סליחה. מה זה הרדי הזה? הרדי הזה, זה כאילו תיאור של מה המצב, אבל זה לא תיאור. מה זה אמור להיות? מישהו זוכר מה שאמרתי? מה המשמעות של המילה הזאת בתוך המלבן, לפי ההגדרות שאמרנו? אמרנו, זה ה-output signal. אז ready, הוא צריך להיות ערך אחד. מה זה ready? בואו נסתכל. יש קו בשם ready, הוא פה, לא ראינו אותו, כי הוא בעצם קו חיצוני, הוא לא הולך לדאטה פאט, הוא הולך למערכת אחרת, או לבן אדם, להגיד לו, אני מוכן. אז זה קו חיצוני. אבל זה קו. אז הרדי מחכה ש... רדי מה? שיגיד כאילו, כן, אני מוכן? כן, זה אומר שאני מוכן. ואם לא, כאילו, הוא יעשה את זה עד שהוא כן, כי נכון? אם יש פאוס, הוא חוזר עליו. בדיוק, פה, מה כתוב פה? אני ברדי. אם קיבלתי סטארט, אם קיבלתי את העוד סטארט, אני עובר לשלב הבא. אם לא קיבלתי, זה מה שאני מקבל. שוב, זה מה שאני מוציא, זה מה שאני מקבל, תמיד. מה שאני, אני מקבל, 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 מוציא. אז אם אני מוציא ready, אם אני מקבל סטארט, true, אני עובר לפה. אם לא קיבלתי סטארט, אני בעצם עובר לפה ואני נשאר פה. זאת אומרת, כל עוד שלא קיבלתי סטארט, אני במצב idle. Idle זה אומר המתנה. איפה start? Start זה גם קו חיצוני, אבל זה קו שנכנס. אז הבן אדם לוחץ על כפתור, ואומר למחשב, תתחיל. ומחשב עושה מה שהוא עושה. עכשיו נגיד, כן קיבל את ה-start, הוא עובר ל-state initialization. והוא, שוב, ארבע קווים פה כתובים, זה אומר שהוא מדליק ארבע קווים. וזה אומר שבעצם לא, אני אמרתי לא מדויק, אני אמרתי שרושמים כל קו שהוא אחד. ובגלל שרדי היה אחד, הדלקנו אותו. עכשיו, זה יהיה אחד, זה יהיה אחד, אבל שני אלו, הם צריך, הם יהיו אקטיביים, הם יהיו פעילים. אבל כאילו אפס בשביל להיות אחד. לא שומע, את צריכה... הם יהיו אפס? בדיוק, הם יהיו אפס. כי אני אמרתי לא מדויק, אמרתי שרק הקווים פה, רק לרשום קווים שהם אחד, זה לא הנכון, מה שצריך לדייק, זה קווים שהם אקטיביים, שהם פעילים, ושני אלו הם פעילים על אפס, אז יהיה פה אחד, אחד, אפס, אפס. זה מה שקורה שלו. ועכשיו אין תנאי, בבלוק הזה אין תנאי, פשוט עובר תמיד לסטייט הבא, מה אומר לו לעבור מפה לפה? מה גורם לו לעבור? מתי הוא עובר? כמה זמן הוא נשאר בזה עד שהוא מגיע לזה? זה ישיר, לא? מה? זה ממש כלום, לא? לא, לא, לא. מה עוד קו שלא דיברתי עליו שנמצא בתמונה?
קלוק. שעון. יש לו פעימה של השעון. אז אם אין תנאי, והוא עובר, כאילו, זה, הוא נשאר פה לפי פעימה של השעון. אם זה 4 מגה הרץ, אז זה 4 מיליארדיות של שנייה. נשאר פה. ואז פעימה, הוא עובר לפה. עכשיו הוא צריך להדליק קו DRS0. איפה DRS0? בוא נראה. יש DRS0. הוא מדליק את זה. אוקיי. והוא ממתין. אם הוא קיבל עכשיו end מה-data path, הוא עובר ל-ready, כי זה end, סיים, סיים. אם לא, עכשיו, אם הוא קיבל invert, הוא הולך למטה, והוא הולך ל-count. אם הוא לא קיבל invert, ולא קיבל end, וכן קיבל shift bit, אז הוא עובר לפה, invert. אם לא קיבל shift bit, הוא הולך גם כן ל-count. אז זה נקרא flowchart, זה דומה מאוד ל-flowchart. כן, זה דומה מאוד ל-flowchart. רק שפה זה state, יש לי את ה-state, זה מתאר state-ים. אוקיי. ואם אני ב-invert, אז אני יכול לשאול, כמה דרכים אני יכול להגיע מ-shift ל-count? כמה דרכים יש להגיע ישר מ-shift ל-count? שלוש. למה שלוש? אחד, שתיים, זה כאילו? כן. זה שתיים ושלוש. אבל אם אני מוסיף את המילה, דרכים להגיע ישר מ-shift ל-count. אפשר לראות את השלוש הדרכים עוד פעם? זה רק שתיים. אז זה רק שתיים. אני רוצה להגיע מ-shift ל-count בלי שום, בלי לעצור במקום בעיניים באמצע. אז זה רק אם אני מקבל, בואו נחשוב על זה באחדים בפסים. אם אני אקבל, 0, 1, ואז לא משנה. אם אני אקבל 0, 1, אני אגיע לקו. אם אני אקבל 0, 0, 0, גם כן אני אגיע. אבל אם אני אקבל 0, 0, 1, אני צריך קודם להגיע לאינברט, ורק אז להגיע לקו. אוקיי, זהו. זה הרעיון פה. זאת אומרת שהקווים, שהוא מדליק לי פה, תסתכל, יש end, shift bit, ו-invert, בדיוק מה שאמרנו, האפשריות, המקסימום של האפשריות זה שלוש, והוא אומר לי מה לעשות, ואני מחליט מה לעשות לפי זה, ואני אדליק קווים בעצם בשבילו, לפי מה שהוא נתן. ופה אני פשוט מתאר את זה במילים. אז אמרנו על ASM box, אבל יש ASM block, שאמרתי כבר, שהוא המקווקב הזה. והוא תמיד יש לו רק state box אחד. וכל המעוינים הקשורים אליו, שבאים אחריו. והבלוק הזה יש לו כניסה אחת, תמיד, אבל יכול להיות כמה יציאות. ובדוגמה ראינו את זה בקווים מקווקווים, בדוגמה הקודמת. ולעבור בין state ל-state זה תלוי בפעימת שעון, כמו שאמרתי. לא הבנתי מה אמרת על הקווים המקווקווים. זה נקרא state block. זה נקרא state block. תמיד יש קו כניסה אחת, ויש כמה יציאות יכול להיות. יציאה פה, יציאה פה.
ויש תמיד רק תנאי אחד. פשוט זה נוח לדבר על state block, גם כן. עוד שם. כל מסגרת מקופפת בציור זה בלוק? כן, בדיוק. נכון. עכשיו זה יתרונות של ה-ASM מול ה-State Diagram שראיתם. ה-State Diagram זה העיגולים והקווים האלה. לא הבנתי בדיוק מה הוא התכוון במספר אחד. Symbolic Description of State. זה תיאור סימבולי של ה-State. בסדר. כאילו, אני רואה ישר את ה-State. אוקיי. In ASM we write only... אנחנו כותבים רק את ה... tonight at the conditions and the exit signals active in each state אנחנו רק כותבים את הסיגנלים האקטיביים ולא רושמים את כולם. אוקיי, the state diagram כתבנו בעצם כל הקווים, גם אם הם 0 גם אם הם 1. אוקיי, זה יתרון קטן. ו3 זה יותר הרעיון שהוא יותר קל להבין מה state diagram. בואו נחזור, ונעשה עוד דוגמה עם state diagram, אבל כדי לזכור את זה גם כן. זה יעזור לנו לזכור את זה. אז יותר מובן. אוקיי. עכשיו אנחנו רוצים להגיע ל-state diagram מה-ASM שעשינו. אמרנו שיש 5 בלוקים ב-ASM שלנו. וכל בלוק הוא בעצם... state אחד של הקונטרולר, אז יש 5 סטייטים. אז נעשה דבר כזה. זה מה שראיתם בקורס הקודם. ובעצם אנחנו אומרים שהוא נשאר ב-idle, וכתוב למעלה השם של הסטייט, idle, init, shift, ולמטה כתוב איזה אות להדליק. ופה, עכשיו לא רק נכתוב את האות שהוא דלוק, רק את הרגע. וברגע ש... אז הסטארט, כל עוד שהסטארט דלוק, הוא נשאר פה. לא, הוא לא דלוק, סליחה. אם זה not start. אם זה כן start, אז אני עובר לפה. פה לא כתוב משהו על הקו, כי זה תנאי, אין תנאי, פשוט עובר מ-init ל-shift, כמו שראינו, כן? ראינו את זה גם פה, הוא עובר בלי תנאי. בעצם כל מעוין הזה, הוא בעצם הופך להיות... שם על הוא הופך להיות כן, משהו פה. זאת אומרת, רק אם זה start אני עובר, פה אין לי תנאי. עכשיו אני אומר מתי אני הולך לאינברט ומתי אני הולך לקאונט. ואמרנו מקודם שיש שני דרכים להגיע ישירות לקאונט, נכון? יש מהקו הזה יגיע ישירות לקאונט והקו הזה, ומה הם? זה בעצם ש... או ש... invert the look, אני אגיע לשם, והשאר, וזה לא דלוק. אם זה לא דלוק, וזה כן דלוק, אז אני אגיע. אם... וגם, אם זה לא דלוק, וזה לא דלוק, וזה לא דלוק, אם שלושתם לא דלוקים, אני גם אגיע לכאן. בוא נראה את זה בדרגיל הבא. אז זה בדיוק מה שכתוב פה. אם זה לא דלוק, וזה לא דלוק, וזה לא דלוק, זה, הנקודה אומר and. אם שלושתם לא דלוקים, אני אגיע לקאונט. והפלוס אומר or. או יש עוד אופציה להגיע לשם, זה הדרך השנייה. אם invert הוא דלוק, והאנד הוא לא דלוק. זה בדיוק מה שראינו שם. האנד לא דלוק, והאינברט הוא כן דלוק. True. אז אתם רואים שזה יותר קל להבין. יותר קל להסתכל על זה, מאשר להסתכל על זה. כי אתה צריך זה כתוב קטן, ואתה צריך להבין מה המשמעות של זה. זה לא אינטואיטיבי. אבל זה מתאר בדיוק אותו דבר. זה עוד זה דיאגרמה של אותו דבר. ופה אנחנו רושמים את הקווים הדלוקים, ready. פה לא היה לו מקום, אז הוא כתב את זה במלבן פה. אבל זה בעצם הקווים להדליק. ויש עוד אופציה שאני אגיע מ-shift ל-invert, ואז מ-invert אני אגיע ל-count.
וזה מה שכתוב פה, מה התנאים להגיע לאינברט, מה אני עושה באינברט, ואז אין תנאים להעביר לקאמפ, אני מגיע לקאמפ, וקאמפ גם כן, הוא תמיד חוזר לשיפט, איפה ראינו את זה, ראינו שבקאמפ הוא חוזר לשיפט, זה הקו הזה, ונכנס. אוקיי, אז ראינו שאפשר לתאר את זה בשני דרכים. שאלה. כשאתה אומר שמדליקים את הקווים, אז מכניסים בכולם אחד, או שמדליקים לפי מה שצריך, כאילו, לפי מה שהמשתמש או הפעולה? לא, קיבלנו את זה כנתון. נתון שבסטייט הזה, הקונטרולר אמור להדליק את הקווים האלה. נתון ש... מה זה אומר להדליק את הקווים האלה? כאילו... זאת אומרת, פה יש קווים, שיוצאים מהקונטרולר, לשים אחד על הקו. והשאר יהיו אפס. מה? לשים אחד על כל הקווים? לא על כל הקווים, על הקווים המצוינים. אוקיי. אם זה פה, זה ארבע קווים. אם זה פה, זה רק קו אחד. אם זה פה, זה רק קו אחד. פה זה דווקא לשים אפס על הקו הזה. והשאר יהיו אפס. כאילו, השאר לא יהיו אפס. תלוי מה הקו. נגיד, השאר יהיו לא אקטיב, לא אקטיבי. מה זה אומר? זה אומר שכדי שהוא לא יהיה אקטיבי, אני צריך לשים אחד פה. כדי שהוא יהיה לא אקטיבי, אחד פה. וגם פה. אבל שלושתם כדי להיות לא אקטיבים, אני אשים אפס. אז בעצם, המצב שאני לא מדליק שום דבר, זה יהיה אפס, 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 אחד, אחד, אחד. למה? אבל זה לא למה זה לא don't care? אנחנו בכלל לא מסתכלים עליו. לא. מה זה don't care? Don't care זה אומר קו שאנחנו בכלל מסתכלים עליו, נכון? אם לא כתוב, נגיד, לא כתוב פה DRS 1, כתוב פה DRS 0, אבל לא כתוב פה DSR 1. זה לא אומר שזה don't care, זה אומר שדווקא הוא לא פעיל. שהוא דווקא לא פעיל. זאת אומרת, אני הולך לפה ואני רואה שהוא לא פעיל. כדי לא להיות פעיל, הוא צריך להיות 0, אז הוא יהיה 0. הבנתי, אז זה לא שהוא מתייחס רק לקו הזה, הוא מתייחס לכולם, ורק זה צריך להיות פעיל. נכון, בדיוק. אוקיי, זה התיאור של כל הקווים. אני רק רושם את זה שהוא פעול, שהוא פעיל. אוקיי. We'll refer to this, right. How to create a state diagram from an ASM. Wait just a second. כן, אני תיארתי את כל זה. כן, אז זה תיאור מדויק של מה שרשום פה, נגיד, אם אני מסתכל על ארק גימל. מה זה ארק גימל? ארק גימל זה זה, כאילו חלק גימל. אופציה, יש לי אפשרות שאני אגיע מפה לפה, גימל. מה זה גימל? זה shared, זה not shared, shift bit, not invert, and not end. Not end. אז מה אני רואה פה? בגימל, not זה, ונות זה, ונות זה. ואז אני אגיע לקאמפ. ויש עוד דרך להגיע לקאמפ. זה B, בית. בית, זה פה, invert ו-end. כן, אני בעצם מחלה, הוא מתאר מה שכתוב פה. נותן את האותיות בעברית, כדי להגיד על מה הוא מדבר. נגיד פה, הקו להגיע משיפט ל-invert, זה דלד, והקו הזה הוא רק מתבצע אם הוא קיבל את התנאים האלו, שהוא קיבל אפס, well, הוא קיבל שזה פעיל וזה פעיל וזה פעיל. זאת אומרת, 1, 0, 0. בוא נראה. איזה קו זה היה? זה דל. זה בדיוק, הוא כותב בדיוק מה שכותב, מה שכתוב שם. זה 0, זה 0, זה 1, אז הוא מגיע לאינברט. אוקיי. Note that arcs bet and gimel in the ASM diagram exit from the shift block to the count block. So in other words, the transition from shift to count requires one of the two conditions.
or b or gim or o bet o gim. That's right. יש שני דרכים להגיע לקאונט. או מזה או מזה. יש עוד דרך להגיע, אבל זה לא condition. הוא רק רשם את ה-conditions. יש עוד דרך להגיע לקאונט, שזה מפול, אבל לא רשם את זה, לא שם עוד עברית, בגלל שאין מה לתאר. מגיע ישר, תמיד מגיע. אוקיי. עכשיו בואו נסביר משהו אחר, או משהו... סלב הבא. סלב הבא במה שאנחנו צריכים ללמוד. פה ראינו שיש בעצם... יש בעיה עם השיפט הזה. כי השיפט הזה הוא... אני יכול להגיע ל... או לפה, או לפה, או לפה. כאילו יכול להיות הרבה קווים יוצאים מכל תנאי פה. יכול להיות במחשב אחר, באינט, יהיה לי 8 יציאות פה, תיאורטית. כשאני הולך לפה, לפה, לפי התנאים. בדוגמה פה, יש לי 3 יציאות. אני רוצה לעשות את החיים יותר קלים. אני רוצה שכל דיאגרמה ייראה ככה. שאני בסטייט X, אם תנאי מתקיים, אני עובר לסטייט הבא. X ועוד 1. זאת אומרת, אם זה 0, זה יהיה 1. אם זה 2, זה יהיה 3. ואם התנאי אלפא הוא לא מתקיים, זאת אומרת, not אלפא, אני הולך לסטייט אחר. לא יודע מה, איזה סטייט אחר? אולי סטייט 17, סטייט 32. אני הולך לסטייט אחר. וזהו. זאת אומרת, כל סטייט הוא בינארי, כמו עץ בינארי. אני לא יכול, אני רוצה מצב שבכל סטייט שאני נמצא בו, או שאני אלך לסטייט הסדרתי הבא, או לסטייט אחר. ולא שאני אלך לכל מיני אופציות. כדי, זה כדי לעשות, כדי, זה יהיה יותר קל לבנות את זה בחומרה. זה הרעיון. יותר קל לבנות את זה בחומרה. לכן אנחנו עושים את זה. כל סטיישן בסוף זה יהיה סטייט? כל עיגול זה סטייט, כן. אוקיי. אוקיי. אז בואו ניקח את הדיאגרמה שראינו, ונהפוך את זה להיות מתאים לסטייט דיאגרם בינארי. מה שאני קורא, אני קורא לזה state diagram binary, אני לא יודע אם זה, ככה זה נקרא, הוא לא קורא לזה binary, אבל simplified implementation, כוונה, כדי לעשות את החומרה יותר קלה, נעשה את זה, אני קורא לזה binary. אז ניקח בדיוק אותו דבר שראינו, ונהפוך את זה לבינארי. זה בעצם binary, כבר, כי או הולך לסטייט הבא, או הוא הולך למקום אחר, שזה עצמו בעצם. זה כאילו הדפולט, הולך את הסטייט הבא. ואם לא, הוא נשאר בו על המקום. גם פה הוא בינארי, כי בעצם אין לו אופציות בכלל. הוא תמיד, זה אפילו פחות מבינארי, זה רק, זה יונרי, רק למקום אחד. אבל פה זה לא בינארי. הוא הולך או לפה, או לפה, או לפה, יש לו בעצם, או 4 יציאות, אבל 3 אפשריות. או יגיע לפה, או יגיע לפה, או יגיע... לפה. אז זה לא בסדר. אז מה שאנחנו נעשה, נשאיר את זה כי זה היה בסדר. נשאיר את זה כי זה היה בסדר. אבל את זה נחלק. ניקח כל תנאי ונעשה קו מקוף קו מסביב. וזאת אומרת, עכשיו יש לנו state שהוא מציע את הקו, את הקו הזה והוא בודק את זה. אם זה end, הוא יגיע חזרה. אם לא, הוא הולך לסטייט בלוק חדש. בכל סטייט בלוק צריך להיות סטייט בוקס, לכן אנחנו מייצרים סטייט בוקס חדש. אבל בסטייט בוקס הזה לא מדליקים כלום. בעצם זה כי כבר הדלקנו את זה. וזה היה דלוק למשך פעימה של השעון, אז זה מספיק. אז סיימנו איתו. אז בעצם הסטייט הזה שנמציא ונקרא לו invert check, invert check,
כאילו בודק, בודק אם זה inverted. ונאדינג, זה כל המטרה של ה-state, זה לבדוק אותו. אז ה-state הוא בעצם לא עושה כלום, הכל inactive, אבל יש לו את התנאי, והתנאי בינארי, או שהוא הולך למטה, או שהוא הולך ל-state הבא. וגם פה צריכים לעשות עוד state פיקטיבי, שאין שהוא לא עושה כלום, ונקרא לו share bit check, בודק את ה-share bit, כי זה בעצם המטרה. ואם ה-share bit הוא נכון, אנחנו קופסים למקום אחר, אם לא, עוברים לסטייט הבא. אז בעצם חילקנו את המלבן הגדול הזה למלבנים קטנים, כדי שכל מלבן, כל state block, יהיה בינארי. זה מותר, זה עושה אותו דבר כמו שהיה. אין שום הבדל מבחינת הביצועים. חוץ מזה, מה ההבדל היחיד שיש עכשיו? שיגרום לזה... יהיה יותר סטייטים, זה הכל. בדיוק, עכשיו יש לי סך הכל 6 סטייטים, או 7 סטייטים, סליחה, 7, והיו 5, עוד 2 סטייטים. וזה אם כל סטייט הוא פעימת של שעון, זה יהיה יותר איטי. למה זה עדיף? זה יותר קל לממש את זה בחומרה. זה הרעיון. אוקיי. זה לא עדיף מבחינת ביצועים. אנחנו רוצים לעשות בעצם מחשב, אנחנו רוצים למצוא שיטה לבנות מחשבים, כל מיני סוגים של מחשבים, עם אותו חומרה. אבל כאשר כל מחשב הוא שונה, אבל זה חומרה לא משתנה. אנחנו רוצים חומרה שהוא רב תכליתי. אז לכן החומרה, זה יגרום לנו לביצועים קצת יותר איטיים, במקום לעשות custom. אם אני עושה מחשב custom, כאילו, built to order, built, בנוי בשביל הדבר המסוים שאני רוצה, אז יהיה יותר יעיל. אבל אנחנו רוצים מחשב שהוא אוניברסלי, אני בונה חומרה אחת, ואני יכול בקלות להפוך אותו למחשב כזה או כאחר, עם אותו חומרה. זה הרעיון. אבל בוא נמשיך. אז בהחלט, זה לא עוזר בזמן, זה עוזר בקלות של בנייה. אז זה explanation, if start is zero, it will jump to state. כן, הסברתי את זה, ושבנינו את ה-invert, זה תיאור שכבר תיארתי לכם, אז למי שרוצה לקרוא, כתבתי את זה, אבל אנחנו לא צריכים עכשיו לקרוא את זה. עכשיו נבנה אותו. עכשיו נעבור לשלב לבנות את המחשב הזה, את המחשב הזה נבנה אותו עם מרכיבים קיימים. אז המרכיב הראשון זה, מה זה נקרא? First, let's explain the operation of a counter and we'll use it's an existing component. We'll use a modulo 16 synchronous up counter. אז זה מודולו 16, והוא מונה למעלה. זאת אומרת, הוא מתחיל ב-0, הוא מונה 1, 2, 3, עד שמגיע ל-15, ואז מוסיפים עוד אחד, הוא הופך ל-0. אז זה מודולו 16. הוא סופר עד 15. ויש לו כל מיני קווים. נגיד, זה מה שיוצא. זה, נגיד, בהתחלה זה 0, ואז זה 1, 2, 3, עד שזה 5. אם כולם דלוקים, 1, 1, 1, זה 15. ואז עוד פעימה של שעון, איפה שעון? CP זה שעון, clock pulse. CP ו-15 הופך ל-0. יש גם MR, ש-MR בעצם מוחק את הכל. אם הייתי ב-7 ואני רוצה להתחיל, זה מאפס אותו. ואני חושב שזה master reset. אני לא יודע בדיוק מה זה. מה בדיוק האותיות, אבל נראה לי master reset. PE זה parallel enable. זאת אומרת, אני מדליק את זה, ואז אני יכול לשנות את המספר. נגיד, הייתי ב-4, ואני שם על הקווים האלו 10, 10 זה 1, 0, 1, 0,
אני עושה PE, מדליק אותו, בום, 10 נכנס. פעם הבאה זה יהיה 10 יוצא פה. פעם הבאה זה יהיה 11. אז אני בעצם דילגתי על מספרים מסוימים. ונראה שזה בעצם יהיה הסטייטים שלי. זאת אומרת, אם אני בסטייט 0, פעם הבאה, אם אני לא מדליק את ה-PE, אני עובר לסטייט 1, ו-2, ו-3, ו-4. אבל אם אני מדליק את זה, אני יכול לשנות, לקפוץ מסטייט 2 לסטייט 4. זה הרעיון של שימוש בזה. There are 4 data outputs. Okay. Table of the counters actions. Okay, זה תיאור מדויק של מה שתיארתי. אם reset שווה, אם אני רוצה לעשות reset, אז אני פשוט מדליק את DR, אבל בגלל שיש לו קו מעל, זה אומר להדליק אותו, זה לשים אותו 0. אז אני שם אותו 0, ואז ה-output lines, כל ה-Q'ים, הם 0. ה-output lines זה ה-Q. כל ה-Q'ים זה 0. וכל השאר לא משנה, לא משנה מה היה בדאטה, לא משנה אם parallel load, כי אני עשיתי reset, אז לא משנה. ומתי זה קורה? ב-clock pulse. כל פעם שהשעון עולה, לא זאת אומרת, אני מדליק אותו, הוא לא מיד הופך להיות 0, רק בפעימה של השעון הבאה, אז יהיה 0. עכשיו, אם אני רוצה לעשות parallel load, זאת אומרת, אני רוצה להכניס משהו ב-D, שהוא יהיה המספר החדש, אני צריך לסגור את ה-MR, כמובן, זה אחד. אני לא משנה מה יש ב-CE, אבל ב-PE אני צריך לעשות 0, כי זה פעיל, לעשות אותו פעיל, זה הפעיל על 0, ואז הדאטה שאני שם ב-D הופך להיות הערכים של ה-counter, ואני קופץ נגיד ל-10, ואז פעם הבאה זה יהיה 11, פעם הבאה 12, נדלג. זה אם אני רוצה פרלל, מה זה count? count זה המצב הרגיל, לא דיברתי על CE, CE זה count enable. אז מצב רגיל, זאת אומרת, אני לא רוצה לקחת את הדאטה. אני רוצה לעבור מ-4 ל-5. אז אני מדליק את הקו, אז זה חייב להיות לא פעיל. זה כמובן יקרה רק כאשר השעון קורה, פועם. וה-count enable צריך להיות 1. וה-PE צריך להיות סגור, שזאת אומרת 1. אני לא רוצה parallel enable. אני לא רוצה לקחת את הדאטה. אז אני נועל את זה עם אחד, וזאת אומרת שהדאטה זה don't care, כי לא משנה מה כתוב שם, זה לא יעבור, זה לא ייכנס. והקאונט, המספר שייצא בקווים, זה יהיה קאונט, יהיה איזה מספר שהייתי אחרונה, כאילו מספר I ועוד אחד, כאילו, מה שהיה בעבר, ועוד אחד. איפה הוא שומר המספר, איפה שהוא נמצא עכשיו? נגיד מ-5 עד 6. הוא בנוי, הוא כמו אוגר. יש לו בפנים את ה-4, את ה-5, ובפעימה של השעון, אם count enable הוא דלוק, אז בפעימה של השעון זה יעבור מ-5 ל-6. הבנתי. בפנים, okay. זה כמו אוגר. אוקיי. Okay. The save state זה עוד דבר שזה אומר, אני נשאר באותו state. זאת אומרת, QN, זה צריך להיות QN פלוס, לא יודע, זה כאילו, ה-QN בסטייט הבא, save state זה אומר שאני נשאר בסטייט ב-Q הקודם כל הזמן. אוקיי. הסברתי את זה. הנה המטרה, הגענו לארץ החפץ. דרך אגב, איך אומרים ערך, איך דרך אחרת להגיד ארץ החפץ? ארץ המבוקשת. עברית, או בארמית. אז ארץ הצבי, כולם חושבים שארץ הצבי זה אומר, הארץ שהצבי מסתובב בו. אבל זה לא נכון. ארץ הצבי זה אומר ארץ החפץ. ארץ שאנחנו רוצים. צבי זה ארמית בשביל
וגם עברית קצת, בשביל האהוב או דרוש. אוקיי, אז זה ארץ החפץ. הגענו למה שאנחנו רוצים. יש לנו את המונה הזה, זה המונה שלנו, שדיברתי עליו. ומה קורה פה? אז אני אתחיל עם... אני אתחיל עם הרם הזה. מה זה הרם? רם זה זיכרון. רם זה זיכרון. ולכל זיכרון יש כתובות. זה כתובות. זאת אומרת, ואם יש לי 4 ביטים של כתובות, כמה שורות יש לי ברם הזה? בחזקת 4, לא? נכון, שזה? 16. יש לי 16 יחידות דאטה. מה הגודל של הדאטה? לא יודע. לפחות 4, כי אני רואה 4 קווים פה, ועוד עוד כמה קווים. נניח 16, אבל לא יודע. זה לא מעניין אותי, אבל יש 16 דאטה. יש 16 יחידות של נתונים. ו... כל פעם שאם אפס מגיע על הקווים האלו, אז הנתון שנמצא במקום אפס יוצא על הקווים האלה. אם אחד מגיע פה, הנתון שנמצא במקום אחד יגיע על הקווים האלה. וכן הלאה עד שהוא 15. בעצם המונה שלנו הוא בדיוק מסוגל להפיק לנו את הערכים האלו. המינימום שיכול לעשות פה זה 0, המקסימום זה 1, 1, 1, שזה 15. הוא המונה. ואם נחשוב על הסטייטים, נגיד שיש לנו 16 סטייטים, הסטייט הראשון הוא 0, ונדליק 0. אם אנחנו רוצים לעבור לסטייט 1, אז פשוט בפעימה של השעון נעבור לסטייט הבא, כי המונה עולה ל-1. פעימה עוד פעימה, נעבור לסטייט 2. וכל פעם שאנחנו עוברים לסטייט, הרום הזה יוציא לי את הנתון שנמצא פה. מה זה הנתון? הנתון זה בעצם אחדים ואפסים. עכשיו, אני אחליט שהאחדים ואפסים הם בעצם הקווי בקרה שלי. או חלק מהם הם החלק הזה. נגיד, יש 16, 4 בשביל זה, נדבר על זה, אבל שער 12 זה בשביל... זה מציין מה לשים על קווי בקרה. זה הולך לדאטה פאט. אם אני בסטייט 0, אז אני מוציא את הדאטה בשורה 0, והקווים האלו זה בדיוק מה שצריך להיות בסטייט 0. בסטייט 2, אני אוציא קווים, מספרים אחרים על הקווים האלו. כל פעם אני אומר לדאטה פאט מה לעשות לפי מה שרשום בתוך הרם. אז כמובן, אני יכול לשנות, אני יכול לבנות את זה ולהחליף את הרום עם רום אחר, והמחשב שלי יעשה משהו אחר. אז הרום בעצם קובע מה שהדאטה פאט עושה, לפי הסטייטים. עכשיו אתם צריכים לשאול, אבל מה אם אני רוצה לדלג על סטייט? אני רוצה לקפוץ מסטייט 4 לסטייט 7. איך אני אעשה את זה? אז אם אני ב-4, אמרנו שאנחנו משתמשים במצב כזה, שהכל בינארי, מצב כזה, שאם אני בסטייט, או אני הולך מ-4 ל-5, או אני הולך ל-4 לבדיוק איך מקום אחד אחר, לא ל-4 אפשרויות, רק אפשרות אחת. וזה כמו שרצינו לעשות פה, רק אפשרות אחת שונה מהברירת מחדל. אז זה בדיוק מתאים לנו עכשיו, כי המקום השני שאנחנו יכולים לגשת אליו, לקפוץ אליו, נרשום פה בנתון ב-4 ביטים האלה. זה יהיה הסטייט האלטרנטיבי. אז אני אשים, נגיד, זה הקונטרולר אם אני בסטייט 4. ואם אני בסטייט 4, אני אוטומטית יעבור לסטייט 5 ב-4. אבל אם אני לא רוצה, אני רוצה לקפוץ ל-7, אז אני אשים פה 7. אני אשים 1, 1, 1, 0 פה. והשבע הזה ייכנס ל-D, ואני רק צריך, אם אני רוצה לעשות את הקפיצה, אני פשוט אדליק את ה-PE, והשבע ייכנס,
ויצא שבע פה, ואני אדלג, אני אקוץ מ-4 ל-7 מיד, אני לא עושה 5 ו-6. אז ככה, יש לי דרך לעשות, לעבור מסטייט לסטייט, ולשלוט על ה-data path, וגם כן אני יכול, לא לעבור מסטייט לסטייט בסדר רגיל, אני יכול גם לדלג. רגע, אז מה בברירת מחדל עושה הלינק לזה? הברירת מחדל זה הפעולה הרגילה של המונה. המונה תמיד יעלה את ה-Q מ-0 ל-1. אם אני רוצה ללכת מ-4 ל-5, אני פה 4, כתוב פה 7. אז ה-7 מגיע ל-D. אבל אני אסגור את ה-PE, אני אסגור את ה-Parallel Enable. אני אומר לו, תתעלם ממה שכתוב פה. אז אפילו ששבע כתוב פה, הוא ילך מ-4 ל-5, כי זה מונה. מונה בכל פי משהו שעון הוא עובר, מספר הבא. אז ככה יש אפשרות לבחור, או כן, לתת את השבע לגבור, או לא לתת את השבע ולעשות את, את המונה, לעשות את הערך שהמונה בונה. הבנת? כן, תודה. זה מאוד, מאוד נחמד. רק איך נחליט? שה-PE יהיה דלוק או לא דלוק, אז כמובן זה יהיה על זה. מה אומר לי לעבור הלאה, או לעבור הלאה או לדלג? תמיד יש לי תנאי אחד, לא יותר. זה מה שרצינו לעשות פה, שיהיה לי תמיד תנאי אחד. בכל בלוק יש תנאי אחד. היה פה כמה תנאים אז לא רצינו, אז פירקנו את זה לתנאי אחד. אז זה בדיוק תנאי אחד, שזה בעצם קו אחד. זה קו אחד. שמגיע אל הבקר אל הבקר מה-data path. אז נרשום אותו פה. אם אני נגיד אני ב-4, אז ה-4 גם מגיע לפה, אבל גם מגיע לפה. וה-4 הזה אומר לי לתת קו מספר 4 לעבור. מה יהיה רשום על קו מספר 4? בדיוק התנאי של סטייט 4. אם אני בסטייט 4, אז התנאי יהיה share bit. אז ה-share bit הזה, ה-shift bit הזה, הוא יהיה על הקו 4, לא רשום פה 4, אבל נגיד, על יד ה-3 הזה יש 4. אז על הקו 4 יהיה שיפט ביט, ואם הוא פעיל, הוא יגיד ל-PE כן לקחת את הקפיצה שנמצא פה. עוד מצב המהווה את יעד הקפיצה. אז אם הוא רוצה מ-4... פעיל, זה אומר ש... מה? אם זה פעיל, זה לא אומר שהתנאי יתקיים, ואז... בדיוק, כשהתנאי מתקיים, אני קופץ. ככה זה בדרך כלל. לא משנה, אני תמיד יכול לעשות invert. אני תמיד יכול לעשות not, אבל כשתנאי true, אני קופץ. כשתנאי false, אני מתקדם. כל פעם שזה false, אני הולך זה סטנדרט. False זה סטנדרט. אם זה true, אני קופץ. אז בואו נסתכל. אם זה true, אז הוא יוציא לי את הקו הזה, וידליק את ה-PE. הדליק לי את ה-1. זאת אומרת, אם אני ב-4, דווקא 4 יצא, ו-4 יהיה שיפט ביט, והוא ידליק או לא ידליק. אם הוא true, הוא ידליק. את אומרת, אבל זה הפוך, זה צריך להיות 0, אבל זה הסיבה שיש לי את הנוט הזה. אבל בעצם כל סטייט מגיע עם, כאילו, גם עם הכתובת שלו לקפיצה, ורק אם הוא לא עומד בתנאי. כן, כל סטייט מגיע לכתובת של הקפיצה, וגם פה
פה הוא בוחר, הסטייט בעצם בוחר מי מחליט האם לעשות את הקו הזה. אם אני בסטייט 4, אז קו 4 יחליט. מה המהנדס חיבר לקו 4? זה סתם קו חשמל. אני יכול לחבר מה שאני רוצה, אני יכול לחבר SharePoint, אני יכול לחבר Start, אני יכול לחבר כל קו שאני רוצה למקום הזה. אבל אני, איך אני אחליט מה לחבר? מה שאני רוצה, שהוא מה שאני רואה בטבלה. אני רואה שבסטייט 4, פה 4, אני חייב לחבר לקו 4 את השארבית. אז אני יכול לעשות סרטוט כזה, לתת למהנדס, והוא יודע בדיוק מה לעשות פה. איזה חיבורים חשמליים לעשות. הוא צריך לעשות על 4, שיפט ביט. הוא צריך לשים פה, ברום, הוא צריך לשים את הכתובת להגיע עם השיפט ביט דלו. ופה הקווים הרגילים בשביל הסתם, כן? אז זה מאוד נחמד. תיארנו את זה. מה זה? The state diagram based on the new ASM. כן, עכשיו שעשינו, אתם זוכרים, היה לנו את הצד ימין, עשינו את השמאל. זה היה ה-state diagram בשביל הצד ימין, המסובך. עכשיו עשינו את זה פשוט יותר, בצד שמאל. ועכשיו יש לנו את התיאור, את ה-state chart של אותו דבר עם הסטייטים החדשים שהמצאנו. שיש, אתם רואים שיש, אין שום דבר פה, אין שום דבר פה, זה הסטייטים הפיקטיביים, שאין שום דבר פעיל. אני כותב פה, we could have gone directly from the first state diagram to a state diagram where each, כן. אם אתה מאוד חכם, אתה יכול ללכת ישר מזה, ישר לזה. אבל היה יותר קל, קודם כל, לבנות, להשתמש ב-ASM דיאגרם, כי הוא יותר אנושי. ואז אפשר להגיד לזה. אוקיי. אז עשינו את זה. ועכשיו זה פשוט... אפשר לחזור שנייה לקודם? זה? כן, תודה. בשלוש וארבע בעצם פשוט לא קורה כלום, זה סתם... כן, זה מקביל למה שראינו פה. זה שלוש וארבע. כן, זה סטייט שיש לו שם, אבל אין לו שום קו. הוא לא מדליק שום קו. אוקיי, תודה. בבקשה. זאת אומרת, מה זה אומר שאין לו לא מדליק שום קו? זה אומר שיהיה לי ערכים מסוימים. מה צריך להיות אם הוא לא מדליק שום קו? צריך להיות, בואו נסתכל שוב על מה שהיה שם קודם, לא? אם הוא לא מדליק שום דבר על שום קו, זאת אומרת שזה 0, זה 0, זה 0, אבל זה 1, זה 1, זה 1, נכון? כדי שהכל יהיו לא אקטיבי, הכל יהיו לא פעיל. אז זה צריך להיות 0, 0, 0, אבל זה עם הקו, זה צריך להיות 1, 1, 1. בוא נראה, אז זה אומר שאם אני בסטייט 3, אני צריך להדליק 0, 0, 0, 1, 1, 1. עכשיו בואו נראה את זה. אם אני בסטייט 3, אני מדליק על הקווים, הנה, הוא כותב את המספרים. זה RS, RD, לא, RS, R invert, לא, DR, סליחה, DR, משהו אחר, DR. בעצם זה הקווים האלו, זה השישה. 1, 2, 3. No, why is there a red here? You ready if it's fast mushroom? Is taut? Lo yachol yot. Lo yachol yot taut. Nitro. The ready bit is over here. A ready bit hu gam ken echad min hakavim. Aval chutz mi a ready bit, yesh li
שלוש ועוד שלוש. אז אם אני בסטייט שלוש, הוא, כן, הוא עשה משהו מוזר. לא מבין. הוא עשה את, את השניהם, control, reset, and invert, הוא שם אותם באותו מקום. למה הוא עשה את זה? אם אתה מי ביחד, רגע, control. Yeah, these two, control reset and invert reset, הם תמיד באותו ערך. כי זה רק פעם אחת, אני משמש בהם. פה זה invert set. אז control reset and invert reset, הם תמיד אותו דבר. אז הוא עשה איזשהו control reset and invert reset, הוא שם אותו קו, כאילו. זה מותר. כי אם הם תמיד, אם שניהם תמיד אפס, או שניהם תמיד אחד, אבל אין מצב שזה יהיה אחד אפס, אני יכול לשים קו אחד שם, ולעשות פיצול. כן? אני יכול לעשות פיצול בתוך הדאטה פאט. אז הוא חיבר את השני הקווים האלו. אוקיי. אז במקום, אז ב... או שניהם אפס, אז יהיה מה המצב, אם אנחנו רוצים שהכל יהיה לא פעיל, שלוש, אנחנו צריכים על control C, אנחנו צריכים אפס. על invert, על invert set צריך להיות אחד. על DS אפס צריך להיות אפס. ועל שניהם, control reset and invert reset, צריך להיות אחד, ויש. ועל DRS צריך להיות אפס. ועל ready צריך להיות אפס, כי אנחנו לא ready, אנחנו לא סיימנו, אנחנו באמצע. אז זה הביטים האלה. זה בעצם מה שנמצא בתוך הרם. עכשיו אנחנו מתארים מה יש בכל שורה בכתובות. זה כתובת אפס, זה כתובת אחד. אז בכתובת שלוש, שזה state שלוש, אני צריך אפס אחד, אפס אחד, אפס אפס, וזה שלושה אלו, זה הדים שאנחנו רוצים. לאן לקפוץ? אם אנחנו בשלוש, לפי מה שכתוב פה, אנחנו נקפוץ ל... פור, לשש. אם אנחנו בשלוש, נקפוץ לשש, אם את עדיין מתקיים. בואו נראה אם זה נכון. אם אני בשלוש, והתנאי מתקיים, אני קופץ לשש. אז זה מקום קפיצה, רואים שזה הקווים האלו, הם הקפיצה, ומגיעים, והשתמשנו באותו מונה של ארבע, אבל בגלל שהדיאגרמה שלנו קצר, הוא לא 16 מצבים, רק 8 מצבים, אז צמצמנו, לא השתמשנו בכל הקווים פה, אז רק שלוש פה. הוא רצה, אז יש לו, הדאטה הוא אורך תשע. הוא היה יכול לעשות את זה אורך עשר, אבל הוא צמצם. ואלו הקווים, בוא נראה, למה זה שלוש פה, invert, על קו שלוש? נלך לדיאגרמה במצב שלוש, מה מחליט אם אני קופץ לחמש? מה שכתוב על הקו, invert. אז רשמנו, invert על קו שלוש, שהוא מחליט האם לקחת את הכתובת של הקפיצה או לא. אז כמובן זה אותו דבר עם כולם, אבל אני לא צריך לעבור על זה איתכם. יש מישהו לא עוקב אחריי? אפשר שאלה? כן. בעצם כאילו לפי מה שנכנס לרום, אז הוא מגיע לכתובת ששם רשום הפקודה כאילו מה לעשות? בדיוק, בדיוק. תודה. כן.
לפי, אם אני בסטייט 3, יוצא לי את הערכים האלה. כי זה מה ש... מי שבנה את הרום, הרום הוא read only memory. זאת אומרת, פעם אחת במפעל כותבים אותו, וזהו. אז מי שכתב את זה במפעל, הוא כתב את הערכים האלו בכתובות, בכתובות שונות, בין 0 ל-7. ואז הוא כתב את הערכים האלו שם, ואם אני כותב פה 3, שזה בעצם 1, 1, 0, אז יצא את המספרים האלה, ואלו ילכו, לאן זה הולך? הקווים האלו ממשיכים, לאן? לדאטה פאט, להגיד לדאטה פאט מה לעשות. והערך הקפיצה הולך ל-D, וזה בא מה-data path, זה invert שבא מה-data path, האם, להגיד לו האם כן לקפוץ למקום שונה, או ללכת ל-state הבא, הרגיל. אתה יכול להסביר איך הבנת את זה מהדיאגרמה של המצבים, בבקשה, של ה-invert בשלוש? כי פה, שוב, זה יותר קל להבין את זה מפה. כמו שאמרנו, שזה יותר קל להבין. אם אני בסטייט 3, אם האינברט true, אני קובץ ל-6. מה שכתוב פה. ואם האינברט הוא false, אני הולך פשוט לסטייט הבא, 4. אותו דבר בדיאגרמה הזאת. אם אני ב-3, אם התנאי לא מתקיים, אני הולך ל-4. אם התנאי, מה, כן מתקיים, אני הולך ל-6. איזה תנאי? התנאי כתוב פה על, על הקשת. על הקשת רושבים invert, זה בדיוק המאויין שראינו בדיאגרמה ה-ASM. בסדר? ואיך זה בדיאגרמה הגדולה, האחרונה? זה? כן. כי בסטייט, זה הסטייט, הכתובת, כתוב פה כתובת, אבל זה בעצם הסטייט. סטייט 3, הקפיצה הוא למקום 6, 1, 1, 0, 6. אתם רואים שזה הביטים האלה שמגיעים ל-D, וזה אומר לי ללכת ל-6 ולא ל-4. אבל אני לא תמיד הולך מ-3 ל-6, לפעמים אני כן הולך ל-4. מי מחליט? ה-invert. זה מה שכתוב שם בדיאגרמה. האם ה-invert הוא true? אם ה-invert הוא true, ולמה דווקא על הקו הזה? כי זה הקו של state 3, כתוב I3, זה 0, זה 3, זה ה-state. ואיך אני, איך הוא עובד בחומרה, כי המצב, הסטייט הקיים זה 3, כלומר יש 3, הוא נכנס, 3 הזה נכנס לפה, בוחר את הקו הזה. הבנתי, תודה. כן, כן. פשוט אני, זה תיאור של אותו דבר שאני אמרתי. אתם יכולים לקרוא את זה בעברית או באנגלית, לא חייבים לקרוא את זה, כי אני, אם הבנתם מה שאני אדברתי. הוא עובר, בעצם, analysis of state 1, analysis of state 2, תיאור של כל הסטייטים. עשיתי סטייט 3, כדוגמה. אבל ברגע שמבינים סטייט 1, איך זה עובד, הכל אותו דבר. In general, similar to what we have done, we can analyze other states. אפשר לעשות, לבדוק את כל הסטייט, ולראות שזה, איך לבנות את זה. אוקיי. אוקיי, בואו נעשה עוד דוגמה, בעצם, דוגמה של דיזיין. אוקיי, אנחנו רוצים לייצר מחשב שהוא זול ומהר. תמיד רוצים זול ומהר. והמטרה שלנו בתרגיל, זה בעצם תרגיל. אנחנו רוצים מחשב שיודע לעשות סכום. סכום של מספרים שבאים. הוא מקבל כל 0-0 זה אומר שאין שום דבר שם. אבל אחרי זה הוא מקבל מספר, ה-N הזה, זה אומר כמה איברים יבואו. אם כתוב N, אז N איברים יבואו. אז נגיד N הוא 4, אז יהיה 1, 2, 3, 4, 4 מספרים, הוא עושה סכום שלהם. לא יודע מה המספרים, אבל
עושה סכום, סך הכל, של מספרים, ואחרי זה אם הוא ראה 0-0, אז הוא סיים, אבל אם הוא ראה עוד מספר, זה לא, הוא כבר, זה אמר לו 4, אז הוא כבר ספר 4, אם יש מספר 5, אז הוא לא שייך לרשימה, מה הוא? הוא בעצם אומר לי, מה הסדרה הבאה? מה הגודל של הסדרה הבאה? יכול להיות שהגודל של הסדרה הבאה זה 16, אז זה יהיה 16, 1, 2, 3, עד 15, הוא מסכם. במילים אחרות, זה יהיה סכום של X ו-Y וכו'. זה סתם כתיבה מדעית. אבל אפשר להבין את זה מהתמונה, מזה. זה המטרה שלנו. אנחנו רוצים מחשב, לבנות מחשב. אתם למדתם תכנות ב-C++. אז כמובן אפשר לעשות תכנות, תוכנית שיעשה, פונקציה שתעשה את זה. עכשיו אנחנו רוצים לבנות חומרה שעושה את זה. כי כל דבר שאני יכול לתכנת, אני יכול גם כן לבנות בחומרה. ואני רוצה לבנות בחומרה משהו שעושה את זה. אז אנחנו צריכים לעשות תיאור של ה-data path, ונשתמש בכל מיני דברים קיימים, כמו מסכם, אוגר, מונה. Define the live communication between the controller. אנחנו צריכים להגדיר מה יהיה קווי בקרה, ומה יהיה קווי סטטוס מהדאטה פאת. ואז לעשות את התיאור. אז בואו נדבר על קאונטר. אנחנו משמשים בדלגלגים כדי לבנות מונה. כבר ראינו מונה. יש קווי D, קווי Q, זה הרבה קווים, כן? וזה השעון וה-load, parallel load. כמובן חסר כמה קווים, יש גם את ה-parallel enable, יש עוד כמה קווים פה, לא מפריע לי שהם לא נמצאים, אבל ראינו בעצם את ה-counter כבר. אבל שוב, ה-counter יכול להיות, ה-D יכול להיות יותר מ-4. יש לנו אוגר, אנחנו מכירים אוגר, אבל בואו נדבר עליו, זה זיכרון, parallel load, אפשר לעשות, אפשר להכניס 16 ביטים או 4 ביטים בבת אחת, אבל זה רק כאשר enable הוא דלוק, אז אפשר לעשות parallel load, אם enable הוא דלוק, אז הערך הקודם נשאר אינסוף זמן. כל פעם שיש פעימת שעון, אם enable the loop, הוא לוקח. אם enable לא the loop, אז פעימת שעון לא עושה כלום בעצם, כי תמיד הערכים פה, כמו הערכים בפנים. ויש את ה-ALU, שאנחנו מכירים שהוא יודע לעשות, and, add, subtract, ו-K ביטים מגיעים פה, נגיד 8, 8 ויוצא 8. יכול להיות עוד קו שהוא 0, ויכול להיות עוד קו שהוא overflow, ביט אחד, מקסימום, מקסימום overflow אחד. אוקיי. Designing a data path for a summer. Summer הכוונה משהו שמסכם. In general, the data path receives its first data via the inlines. אנחנו צריכים איזה קווי כניסה. The datum should indicate the number of elements in the series. והדאטה אומר לנו מה האורך של הסדרה. כמובן, אם הדאטה הוא אפס, אז האורך הוא אפס. אז זה לא מפריע לנו, האפסים האלה. זה לא טיפול מיוחד. אבל ה-N אומר לי את הכמות. אז הדאטה הראשון, הוא אומר לי, כמה אלמנטים יבואו בסדרה. אחרי זה, בכל פעימת של השעון, דאטה חדש מגיע. וה-ALU יסכם את זה, עם הערכים הקודמים, אם היו, כי בפעם הראשונה זה יהיה אפס. ויסכם את זה, וישיר את זה בתוך האוגר. On the arrival of each new element, the value in the counter is decremented by 1. כל פעם שיש אלמנט חדש שמגיע, נוריד את הקאונטר ב-1, כי
כי הקאונטר יתחיל, זה קאונטר דאון, זה קאונטר שיורד, לא עולה, ואנחנו נשים את הערך הראשון שקיבלנו בתוך הקאונטר, ואז כל פעימת שעון נוריד אותו עד שנגיד אפס. בעצם הוא כותב לא אפס, אם הקאונטר שווה אחד, אז סיימנו. ובפעימת השעון הבא, נעשה סדרה חדשה. אם הערך הראשון הוא אפס, אז הסדרה הוא ריקה. והוא יקרא את המספר הבא בפעימה הבאה. ורק אם זה לא אפס, הוא יתחיל את התהליך של, של, של לעשות סכום עוד פעם. אז בואו נראה את ה-data path. יש לנו את החיבור. נגיד האינפוט, חשוב פה להבין שהאינפוט הולך לשני מקומות. כי הוא הולך לדאון קאונטר, נגיד, אם זה שש מגיע, השש יגיע לפה, ויתחיל את, את העניין של להוריד אותו לאפס. אבל השש גם יגיע לפה. אבל השש הוא לא חלק מהסכום. אז אפילו שזה ALU, וייצא פה איזשהו ערך, נגיד 6, ותיאורטית ייכנס לתוך הרגיסטר, אז יהיה לנו 6, וזה טעות, אנחנו לא רוצים את ה-6, אנחנו לא רוצים לסכם את ה-6. 6 זה רק האורך של הרשימה, אבל לפי החומה הוא יעשה את זה. לכן ברגיסטר, אמרנו שזה רגיסטר, וברגיסטר יש ה-enable הזה, אז פשוט נסגור אותו, נעשה את ה-enable לא פעיל. בפעם ראשונה. אז יש לנו את ה-LR שבא מהקונטרולר, ובפעימה הראשונה הוא יהיה סגור. אבל פה הוא יתן לו להיכנס בפעימה הראשונה. וכל הפעימות האחרות הוא יהיה סגור. כי אנחנו לא רוצים לשנות אותו, רק להוריד ממנו. יש שאלות עד כאן? מה ההבדל בין לשנות ללהוריד? מה ההבדל בין להוריד ומה? אתה אומר שאתה לא רוצה לשנות, אבל כן להוריד, אז איך אפשר להוריד כן. בלי לשנות? לא, הכוונה שלי, אם ערך חדש מגיע, נגיד 6 הגיע, שזה אומר שיש לי 6 מספרים. אחרי זה, אז ה-6 הזה אני לא רוצה לשים בתוך רגיסטר. אני כן רוצה לשים אותו פה. עכשיו, בפעימה הבאה, אני אוריד את ה-6 ל-5. אבל מגיע פה 80, שזה האלמנט הראשון. ה-80 הזה ייכנס לתוך ה-down counter, אנחנו לא רוצים לשנות אותו עכשיו ל-80, אנחנו רוצים להשאיר אותו ב-5. כאילו השינוי פנימי, לא מבחוץ. בדיוק. השינוי פנימי אנחנו כן רוצים, זה מה ש-down counter עושה, הוא מונה למטה. אבל אנחנו לא רוצים שה-80 החדש, שהגיע, הוא יגיע לפה, אז אנחנו צריכים לנעול את זה, וזה מה שדאון קאונטר נותן לנו. הלואוד הזה, רק בתחילה נעשה את זה, אחר כך, דווקא חסר בתמונה פה, את ה-enable, אבל ראינו את זה, פה, יש, parallel load enable, PE. ה-PE פה, בהתחלה יהיה דלוק, שיקבל את הערך שהגיע. אחר כך, נסגור את ה-PE, כדי לא לשנות את המונה. והמונה יישאר עם ה-6 שהוא קיבל, ואז יוריד אותו ל-5 ו-4, 2. אבל הערכים הבאים לא ישפיעו על המונה. זה הכוונה שלי. אז הדאון קאונטר יעשה את זה, והוא יעשה, עכשיו שש, נגיד שש הגיע פה, שש הגיע הוא לא נכנס, אבל עכשיו 80 הגיע, אז 80 לא ייכנס לפה, אבל כן ייכנס לפה, ויהיה הערך של הרגיסטר יהיה אפס, כי בהתחלה גם כן שמנו אפס פה.
אז יהיה 0 ו-80, ו-80 ייכנס לפה. פעם הבאה, countdown counter ירד ל-4, וייכנס פה 70. ה-70 ייכנס פה, והרגיסטר יוציא 80, 80 ו-70, זה 150, 150 ייכנס לפה, וה-down counter ירד. אתם רואים שאני עושה סכום. וה-output זה תוצאה. וה-output, נגיד, אם זה היה 2, אז יש לי 150, ויש לי שני אלמנטים, כבר הורדתי אותו ל-1, וסיימתי, ויש לי 150 ב-out. זה הרעיון של מחשב שיודע לעשות סכום של סדרה. אבל לא הסברתי את כל מה שיש פה. בואו נראה את I just want to see something. אז כן, אנחנו צריכים, אז נעצור פה, ונתחיל מזה פעם הבאה, שזה עוד שבוע, וזה יהיה השיעור האחרון. נסיים. זה אפילו פחות משעה וחצי. בסדר? יש עוד שאלה קטנה? כן. הטבלה הזאת, נכון, את הדאון קונט, כאילו... כן, אני אדליק את זה. אז כשהוא מגיע לאפס, אז הוא נפתח שוב, כאילו? הדאון קאונטר, כן, זה המטרה, זה מה שלא הסברתי, אבל הדאון קאונטר גם מוציא קו, ופה, מה כתוב פה? הוא בעצם הרעיון שאנחנו רוצים לגלות אחד. ברגע שהוא הגיע לאחד, אנחנו רוצים לדעת על זה. אז מה כתוב פה? כתוב פה שזה... מה זה? זה נראה לי, זה נראה כמו or, אבל אני חושב שזה and. רגע, זה or and. It's an or. נראה לי שזה and. אנחנו רוצים שאם פה יהיה 0, 0, 1, לא. בואו נדבר על זה פעם הבאה. אבל בעצם זה, הלוגיקה הזאת, צריך לחשוב על זה, אבל הלוגיקה הזאת מגלה לי אם זה 1. והאחד הזה יגיע לקונטרולר, זה יהיה האות, שמגיע מהדאטה-פאט אל הקונטרולר, להגיד לו שסיימנו. ואז הוא שוב יפתח את הדאון קאונטר. הוא יעשה enable על הדאון קאונטר עכשיו, כדי לקבל את המספר הבא. כי סיימנו. אז אם יש מספר הבא, הוא בעצם מהווה את האורך של הרשימה הבאה. אז אנחנו רוצים לפתוח את זה, ולסגור את זה. ולאפס את זה, ולסגור אותו. אז זה בעצם האות שמגיע לקונטרולר, להגיד לו שסיימנו. זהו? הבנת? כן, תודה. בעצם כאילו, אבל כל פעם מחדש זה מתאפס כי זה מסכם כל פעם בנפרד? כאילו זה לא יהיה את הכל ביחד מסכם? זה יהיה, לא, נכון. אם זה יהיה הסכום, רגע. הוא ידפיס את הסכום של האקסים, ואז הוא ידפיס את הסכום של הוויים. הוא לא ידפיס את הסכום של ה-X'ים ו-Y'ים. הוא ידפיס כל פעם שיש רשימה, זה לא רק X ו-Y, זה Z ו-Q וכן הלאה. הוא ידפיס את הסכום שהוא מקבל, של הסדרה שהוא מקבל. תודה רבה.